נוספות בעולם בתחילת המילניום היה פחות מכך. לפי המספרים הרשמיים, בסך הכל נדבקו במחלה עד כה כ-35 אלף בני אדם, רובם בסין. בישראל עדיין לא התגלה אף נשא של הקורונה, אבל במשרד הבריאות ממשיכים להיערך לכל תרחיש. ועכשיו אנחנו אומרים שלום לדוקטור אבי הרמן, רופא משפחה במכבי שירותי בריאות, מחוז ירושלים והשפלה. שלום לך, אדוני. שלום. אז הבוקר הזה אין בשורות, ההפך, אנחנו נכנסים אולי לימים יותר קריטיים. תראי, הסיפור הזה של הקורונה בעצם לא כאירוע מתגלגל. אנחנו לא בדיוק יודעים מה יהיה. אנחנו נוקטים במקסימום הזהירות שאפשר. לשמחתנו הרבה, כמו שאת אמרת, כרגע אין אף אחד בארץ עם הנגיף. אנחנו צריכים, הציבור ומערכת הרפואה צריכה לנקוט בכל האמצעים כדי שלא יגיע כזה דבר. עכשיו, בשביל זה אנחנו נוקטים בזהירות. הזהירות היא בעצם, אני נלך טיפה אחורה, רופאים תמיד מסתכלים על יש דבר שנקרא דגל אדום, דבר שצריך להיזהר ממנו. יש לנו סימנים בכל מיני מחלות שאנחנו אומרים, אם יש דגל אדום פה, אנחנו צריכים לנהוג בזהירות. במקרה שלנו מדובר על דגל אדום גם מבחינת התסמינים, אבל יותר מבחינת המגפה. זאת אומרת, אנחנו קודם כל מסתכלים על הבן אדם אם הוא הגיע מהאזורים הנגועים. קודם זה היה רק סין, והעסק הזה, כמו שאמרתי, מתגלגל, ואנחנו מקבלים עוד רשימה של אנשים. ברגע שאנשים ינקטו בכל הזהירות הנדרשת, ואם הם הגיעו מאזור נגוע, הם יישארו בבית למשך שבועיים, כמו שהתבקשו ממשרד הבריאות, אז אנחנו מצליחים לשמר את העניין. לשמר את העניין ולא להגיע לעניין הזה. לא חושב שצריך להיכנס לפאניקה, אבל לזהירות בהחלט כן. אז אני ככה רוצה להקריא איזושהי ידיעה שמבשרת על כך שגם החוזרים מתאילנד ומיפן יישלחו לבידוד של 14 ימים. זה לא היסטרי מדי, זה בטח אלפי אנשים, לא? כן. קודם כל, זה לא בידוד, בואו נקרא לזה נכון. זה אומר שהם צריכים להיות בבית, להישאר בבית, לא לצאת החוצה, מכיוון ששבועיים זה זמן הדגירה של הווירוס. של אבל מה זה אומר? שאנשים ירדו מהמטוס, יגידו להם, סעו הביתה, הם עולים על מונית? הם אולי נוסעים ברכבת הביתה, אולי בן משפחה בא לקחת אותם, זה לא נגמר. אז זה באמת מה שמבדיל בין בידוד לבין זהירות, משנה זהירות. זה לא בידוד, כי כמו שאתה אומר... אז בוא ניקח אדם שיורד מטיסה שהגיע מבנקוק. כן. מה הוא צריך לעשות? אז ככה, אם במקרה הבן אדם הזה יש לו גם תסמינים, שהם תסמינים שקשורים למערכת הנשימה העליונה, כמו חום, כמו שיעול, כמו קוצר נשימה, הבן אדם הזה חייב להגיע מיד לבית חולים, לא באוטובוס ולא במונית ולא בשום דבר, אלא באמבולנס ממוגן. זאת אומרת, יש כבר אמבולנסים ממוגנים? יש, בוודאי. הצוותים של האמבולנסים, יש להם מסכות מיוחדות גם בשבילם וגם בשביל האנשים החשודים. אז זה בן אדם שהוא חשוד שהוא נדבק. אז חשוב שהציבור באמת ישמע. חד משמעית. לא לנסוע באוטו? שום דבר. וגם אנשי האמבולנס, הם מיידעים את הבית חולים, תדעו לכם שעומד להגיע אדם חשוד. ואז הוא לא מגיע לחדר מיון רגיל, הוא מגיע ישר לבידוד. ככה אנחנו מנסים למקם את העניין הזה, לא לתת לו לפוץ. ידוע לך משהו על איזה מקרה שדווח בבוקר באזור ירושלים, על חשד אולי... שאדם נדבק ישראלי בנגיף? מכיר את זה? לא שמעתי, לא. אוקיי, לא, אז אחד, יש גם הרבה שמועות ואולי דיסאינפורמציה. עכשיו, מי ש... לאנשים שיש כרטיסי טיסה לתאילנד, מה, לבטל? כן. כרגע, בינתיים, להשעות. בואו לא נגיד לבטל, אבל להשעות, כי כמו שאמרתי לך, אנחנו לא יודעים מה יהיה מחר ומה יהיה מחרתיים. כרגע, כל מדינה שנכנסת לרשימה של משרד הבריאות, אוקיי, ומילה אחרונה, יש קבוצות שהן יותר מועדות לפורענות, קשישים, ילדים קטנים? זה תמיד נכון. אנשים שיש להם את מערכת חיסון ירודה, זה אנשים חולים, אנשים קשישים ותינוקות קטנים עד גיל חצי שנה, מערכת החיסון שלהם ירודה ביותר. אבל אין הרבה הבדל, מכיוון שעוד פעם, אם האנשים האלה לא מגיעים במגע עם אנשים שחזרו מהמקומות האלה, אז אין הבדל.
אם יש בן אדם שהגיע מהמקומות האלה, הוא נשאר בבית 14 ימים. אם הוא מרגיש טוב, הוא חוזר לחיים. אם הוא לא מרגיש טוב, סיפור אחר לגמרי. דוקטור אבי הרמן, נשוב בטח ונדבר על הקורונה. תודה רבה. תודה רבה לך. עכשיו אנחנו מתקרבים לסיום, אבל עוד לפני כן אנחנו רוצים לדבר על נושא שעלה על הכותרות לאחרונה וגרם לסערה ציבורית, בעיקר ברשתות החברתיות, אחרי שאחד מארגונים למה...